שלום, אני רוצה לדבר איתכם על כירורגיה זעיר פולשנית באורתופדיה אונקולוגית, תחום חדשני שבו אנחנו בעצם עושים ניתוחים עם מערכות ניווט, כל זאת ללא קרינה, עם חתך מינימלי לטובת המטופל. אז הכירורגיה זעיר פולשנית, המטרה היא הקטנה של הניתוח עד כדי ממש משהו מזערי, וכל זה גם עם הקטנה של חשיפה לקרינה, כי אנחנו יודעים שקרינה שיש לדוגמה כמו ב-CT או בצילומי רנטגן, היא גם בעצמה מסוכנת, והתחום הזה מכיל כל מיני תתי ניתוחים שאנחנו עושים, אם זה ביופסיות עצם מורכבות בגלל איזשהם מיקומים אנטומיים בעייתיים, אם זה טיפול בגרורות בעצם, בחולים מורכבים שאנחנו לא רוצים לעשות ניתוחים גדולים, אפשר לעשות את זה בעזרת כירורגיה זעיר פולשנית. אנחנו מטפלים בגידולים אפילו של רקמה רכה, ואני ארחיב על זה, בעזרת איזושהי הקפאה שאנחנו יכולים לעשות לגידול בצורה מלורית, זאת אומרת, ללא חתך. ועיקר השיחה תהיה על גידולי עצם שפירים, אקטיביים ואגרסיביים, ואנחנו יכולים לטפל בהם בשיטה מאוד מאוד זעיר פולשנית. אחד הדוגמאות הכי שכיחות זהו גידול עצם שפיר מסוג גוסטואידוסטאומה, זה גידול שהוא לא סרטני, אבל גורם לכאב מאוד מאוד חזק, בעיקר בשעות הלילה, מהיר משינה, והוא יותר שכיח בילדים ובילדות בעשור השני שלהם, נערים ונערות. המשך של המחלה או התופעה הזאת יכול להיות עד 7 שנים, וכמובן שקשה מאוד ככה לחיות, אנחנו יודעים שהגידול הזה מגיב טוב לתרופות מסוג אספירין, הוא גורם להפחתה של הכאב, אבל כמובן מיד אחר כך הכאב חוזר. זה עוזר לנו להבחן טוב יותר את הגידול. מה שמאוד עוזר להבחן מעבר לקליניקה המאוד ייחודית הזאת, זה בהדמיית CT, שרואים מעין חור קטן בתוך העצם, אנחנו קוראים לזה נידוס, וזה בעצם מקור הגידול, הוא עד סנטימטר, גידול מאוד קטן, וזה בעצם מקור הכאב. בעבר היינו עושים ניתוחים פתוחים, זאת אומרת, בשביל גידול של סנטימטר, היינו צריכים לעשות חשיפה מאוד גדולה, לחשוף את הגידול, ובעזרת מכשירים לעשות איזושהי פעולה של קריטה של הנגע. הדבר הזה, בגלל החשיפה, גרם לסיכונים מרובים, כגון שבר, זיהום, הרבה פעמים היה פספוס של הגידול, מכיוון שזה סנטימטר, אז אתה לא באמת רואה את זה בתוך העצם, והרבה פעמים היינו מפספסים את זה והגידול היה נשאר, ועוד הרבה סיבוכים אחרים. והשאלה שנשאלת, האם בשביל כזה נגע זעיר צריך לעשות כזה ניתוח גדול? ובאמת הספרות תומכת בשיטה שנקראת רדיו פריקונסי אבליישן, שזה בעצם צריבה בעזרת גלי רדיו, החדרה של מחט לתוך הגידול, שמתחממת עד 90 מעלות למשך 9 דקות, וזה בעצם עושה צריבה של הגידול. העניין הוא שברוב המקומות עושים את זה בעזרת מכשיר CT, והמכשיר CT צריך לעשות הרבה מאוד צריקות עד שהמחט היא נכנסת לתוך הגידול, והדבר הזה כרוך בהרבה מאוד קרינה, שהיינו שמחים לחסוך את זה בטח בנערים ובנערות. לכן כאן התפתחה שיטה, שכוללת בעצם את המכשיר של הרדיו פריקונסי אבליישן, יחד עם עוד מכשיר מיוחד שנקרא מכשיר האורם, שהוא מכשיר שעושה כמו CT תוך ניתוחי, אבל עם כמות קרינה הרבה הרבה יותר נמוכה, ואיתו גם מתחבר אותה מערכת ניווט, שהיא מערכת ניווט שמבוססת על מצלמה אופטית, שבעצם היא כרגע ללא קרינה לחלוטין. זאת אומרת שמעבר לסריקה הראשונית, שהיא בקרינה מאוד מאוד נמוכה, אין יותר קרינה במהלך הניתוח. אני אתן רגע איזושהי דוגמה, ילד בן 12 עם כאבים וצלילה מאוד מאוד קשים במשך מספר חודשים בירך, ואפשר לראות ב-CT וב-MRI, כאן אפשר לראות שהצד הזה לא נראה כמו הצד השני, ויש כאן איזשהו גידול קטן עם בצקת מח עצם נרחבת. וההבחנה היא כאן ברוב המקרים אוסטאידוסטאומה. כאן הילד הזה נראה בחדר הניתוח, המכשיר האור נסגר סביבו, ובעזרת הספיקה אנחנו יכולים כאן לראות את אותו נידוס המפורסם שסיפרתי קודם. מכאן והלאה, המערכת היא מערכת ניווט, זאת אומרת, המכשירים שאני מחזיק ביד, אני מזיז אותם, אנחנו רואים אותם על המסך בצד השמאלי, שזה פשוט זז בזמן הפעולה. אני יכול ככה להתמקד וללכת לכיוון הגידול, לחדור ולהכניס את המחט, כאן נראה את המחט בתוך הגידול, עושים צריבה למשך 9 דקות, ומיד אחר כך הכאבים ממש נעלמים.
היתרונות של עבודה בחדר ניתוח היא שמאפשר לנו גם עבודה מדויקת, ובמידת הצורך גם עבודה כירורגית. לדוגמה כאן הגידול, כפי שאפשר לראות, יש חור קטן, וזה באזור של שורש כף היד. שורש כף יד זה אזור שעשיר מאוד בעצבים, ורק להכניס את המחלות אנחנו יכולים גם לעשות איזושהי פגיעה. ולכן, כאן נראה עצבים, לכן אפשר לעשות חתך מאוד מאוד קטן ומדויק, בדיוק איפה שהגידול נמצא על ידי הסריקה, זאת אומרת, להזיז את העצב ולעשות את הצריבה בפעולה שהצליחה. אנחנו יכולים לעשות את זה במיקומים אנטומיים מאוד מורכבים, כמו כאן שאפשר לראות את זה באזור של מפרק הירך. קשה מאוד להגיע לשם במקומות רגילים, מבחינתנו זה קל מאוד, ואפשר לראות את תוצאות טובות שהמחד בפנים. עוד גידול, בחור בן 41, קצת יותר מבוגר, עם כאבים במרפק, הגידול נמצא במרפק, ושוב, תוצאה שהיא מאוד מהירה ופשוטה. אז עד כה באיכילוב עשינו כ-220 ניתוחים מהסוג הזה, הגיל הממוצע היה כ-25 שנים, הטווחים כפי שאפשר לראות בין 8 שנים ל-59, והתוצאות כעבור 48 שעות, היעלמות לחלוטין של כל הכאב בכל החולים, וגם מדדנו את הקרינה, הקרינה הייתה משמעותית יותר נמוכה מזאת שבסיטי. וזאת כמה עבודה שפרסמנו באחד העיתונים של הרפואה. נושא שני שרציתי לדבר, וגם ייחודי, ששייך לכירורגיה זעיר פולשנית באורתופדיה אונקולוגית, זה הקפאה של גידולי רקמה רכה מסוג דזמואיד. אז הדזמואיד זה גידול רקמה רכה, זאת אומרת, הוא נמצא באזור של שרירים בדרך כלל, הוא אגרסיבית מקומית, זאת אומרת, הוא מתפשט מקומית, אבל הוא לא מוגדר סרטני ולא שולח גרורות. הוא גורם כן לכאב ולנזק לרקמה, ואנחנו לא יודעים מדוע זה נגרם. יש כל מיני תיאוריות, אולי זה קשור לטראומה, אולי זה קשור אפילו לנשים שילדו, אבל אין ממש סיבה ידועה. בעבר היו עושים ניתוחים ענקיים על מנת לכרות את הגידול, אבל זה הוכח כשיטה לא יעילה, מכיוון שיש סיכוי של עד 60% שהגידול חוזר. וברוב המרכזים הרפואיים ממליצים רק על מעקב כטיפול, זאת אומרת אנחנו עוקבים ומחכים שהגידול אולי יקטן באופן ספונטני, ואכן לפעמים זה קורה. במידה והגידול ממשיך לגדול, אז יש כל מיני שיטות שאפשר לטפל, אפשר לתת כל מיני טיפולים תרופתיים, טיפולים הורמונליים, כימותרפיה, קרינה, כל אלה סיכויי הצלחה הם לא מאוד גבוהים, והיעילות או הסיכון הבריאותי מהטיפול עצמו הוא גבוה, זאת אומרת, כשאתה מקבל כימותרפיה או קרינה על גידול כזה, גם יכול להיות כל מיני תופעות לוואי. אז מה זה קריותרפיה? קריותרפיה זה בעצם גישה זעיר פולשנית, אנחנו מחדירים מחטים לתוך הגידול בעזרת מערכת ניווט שמבוססת על MRI, על תעודה מגנטית, וזה בעצם ללא קרינה לחלוטין. ההקפאה גורמת להרס של תאי הגידול, היא מאוד בטוחה לרקמות מסביב לגידול, זאת אומרת אין נזק מסביב. אנחנו עושים את זה בצורה כזאת שהגידול עובר הדמיה תלת-מימדית, אנחנו עושים תכנון של איך אנחנו רוצים לפזר את המחטים בתוך הגידול, על מנת למקסם את השיטה. ואז בחדר הניתוח אנחנו בעזרת מערכת ניווט וגם בעזרת אולטרסאונד אנחנו מחדירים את המחטים לתוך הגידול. הפרוטוקול כולל 10 דקות הקפאה שהגידול יורד עד מתחת למינוס 40 מעלות ועל ידי כך מטפלים בגידול. כאן ניתן לראות את התמונה. דוגמה של מטופל שהיה לו גידול באזור של הגב, חצי שנה אחר כך הגידול הצטמצם באופן משמעותי. ובאיכילוב עשינו עד כה כ-32 פעולות מהסוג הזה, והוכחנו שיש הקטנה של 53% מגודל הגידול בהתחלה, ואיכות החיים של המטופלים עלתה בצורה משמעותית, ולא ראינו איזה שהם סיבוכים משמעותיים לפעולה. תודה רבה על ההקשבה. השאלה הבאה היא לדוקטור אורטל סגל. השאלה היא לגבי כאב בכתף. יש כאן שאלה של מטופל לגבי כאב לילי בכתף. ומתי בעצם אנחנו יכולים לחשוב שכאב בכתף הוא לא קרע של סובבי כתף, אלא אוסטאודוסטאומה? בוא תספר לנו קצת על אוסטאודוסטאומה, איך זה נראה בכתף ואיך מטפלים בזה. אז כאבים בכתף באמת יכולים להיות מבלבלים, ארוכי טווח, וגורמים למטופל הרבה חששות. במידה והכאב נגרם מאוסטאודוסטאומה, בדרך כלל לכאב יש איזשהו אופי מאוד ברור, זהו כאב לילי, שמגיב מאוד מאוד טוב לתרופות אנטי-דלקתיות מסוג אספירין.
הכאבים נמשכים לאורך שבועות וחודשים רבים, ומה שמייחד את העניין הזה שבדרך כלל אוסטאוסטאומה מופיע בנערים ונערות, אבל בהחלט גם יכול להיות גם בגיל המבוגר יותר, 30, 40 ואפילו יותר. על מנת להבחן את זה בצורה מדויקת, יש מספר בדיקות הדמיה שצריך לעשות, אבל המדויקת ביותר היא CT, וב-CT אפשר לראות את למעשה את הגידול עצמו, ואת אותו חור קטן בעצם שנקרא נידוס, שהוא בעצם הדבר הכי מדייק והכי קרוב להבחנה של אוסטאוסטאומה. במידה ואכן הקליניקה מתאימה, זאת אומרת, אותו כאב לילי שמאוד אופייני ומהיר אותה משינה, שמגיב היטב לאספירין ואחר כך הכאב חוזר, ואכן יש ב-CT את אותו גידול מאוד אופייני, אנחנו נמליץ לעשות אבלציה, שזה בעצם החדרה של מחט שמתחממת ל-90 מעלות, ולמעשה עושה צריבה של הגידול, ועל ידי כך בפעולה מאוד מאוד פשוטה וזהיר פולשנית, הכאבים חולפים. ברור שכאבים בכתף יכולות מסיבות אחרות, אם זה קרע באמת בגידים, אם זה דברים אחרים שקשורים לעצמות, ועל מנת להבחן בדיוק את הגורם, צריך לעשות בדיקה גופנית טובה אצלנו במרפאה, שכוללת גם הדמיות מפשוטות ומתקדמות יותר. דוקטור סגל, שמעתי שאתם ביחידה ארצית לאורתופדיה אונקולוגית, ואתה בתור מי שאמון על התחום הזה של ניתוחי אוסטאוסטאומה, עושים את הפרוצדורות האלה בחדר ניתוח. אתה יכול לדבר איתנו קצת על היתרונות של לעשות את הצריבה של אותם אוסטאוסטאומות בחדר ניתוח, בניתוח בהרדמה כללית? בהחלט. אז כאן באיכילוב אנחנו עושים את הצריבה בחדר ניתוח, ויש לכך מספר יתרונות. קודם כל אנחנו בסביבה מוכרת לנו, ויש רמת בטיחות מאוד גבוהה עם מרדימים מצוינים, זה דבר ראשון. הדבר השני, אנחנו עושים את זה עם מכשיר מיוחד שנקרא מכשיר אורם, שהוא בעצם תחליף ל-CT, בעל רמת קרינה מאוד מאוד נמוכה, כשליש מכמות הקרינה של CT, ובנוסף משתמשים במערכת ניווט מתקדמת, שלמעשה לא משתמשת יותר בקרינה בכלל, ועל ידי מערכת אופטית אנחנו ממש מדייקים וצולפים לתוך הגידול, ועל ידי כך מטפלים בו. באיכילוב עשינו במהלך החמש שנים האחרונות 220 מקרים של אוסטאוסטאומה, עם הצלחה מאוד מאוד טובה. החדר ניתוח מאפשר לנו גם שליטה בכאב, גם שליטה בהרדמה, שליטה בדיוק, ובמידת הצורך, אם צריך להוסיף משהו, זאת אומרת איזשהו הגנה על הצו שקרוב, או איזשהו כלי דם שקרוב, הרבה יותר פשוט לנו והרבה יותר קל לנו מאשר במכון, לדוגמה במכון CT או במקום אחר.